לב, הלך לאיבוד ילד בשם יואב. תלמידי ישראל מחכים לו בסוכת המציל. אחד בספטמבר כזה עוד לא היה, ולא בגלל האיומים בשביתה, זה קורה כמעט תמיד, אלא בגלל השבר העמוק שנפער בחברה הישראלית בכלל, ובמערכת החינוך בפרט. שנה חדשה גם כוללת היכרות. הקהל נוטש את העולם בכנס מחוז תל אביב. כל ילד, חייבים להתחיל מהלך מהיר, בלי, עכשיו אין לנו זמן להשתלמויות בערב ואחר הצהריים, עד שנעשה את זה, אני לא יודע איפה נהיה. 12 ספטמבר כבר המדינה גועשת. חשבתי על שיעור מוכן שאנחנו מכינים, על מגילת העצמאות. בוקר בבית הספר הריאלי שבחיפה מתכנסים לישיבת הערכות לקראת עוד שנה סוערת. יש סערה מאוד רצינית ואנחנו חייבים לתת מענה. הרבה פעמים אפילו את הדברים הבסיסיים של מה, עד כמה מותר לי להגיד, רק מזה המורים חוששים. הישיבה הזאת היא בעצם התנאה של הכנת מורים להתמודד עם הדיונים הטעונים שעלו בכיתות. המורים לא הוכשרו לדברים האלה במהלך השנים. אנחנו צריכים להכשיר את המורים במהירות, כי אין לנו זמן, וגם עם הזמן להקנות להם ביטחון ותחושה קומפיטנטית להתמודד עם הסיפור הזה. אני מודה שאני לא יודעת מה העתיד צופן בשנה הקרובה. אני גם חוששת. אני חושבת על סבא וסבתא שלי ועל הילדים שלי. וזה כבר כנס חירום יחיד במינו של עיריית תל אביב. מאות מורות ומורים מכל הארץ הגיעו לדבר, לשתף ולפרוק. לחשוב ביחד איך מדברים עם התלמידים על מה שקורה כאן, כשהכל כל כך נפיץ, כל כך טעון. אלה תכניבה עם הדבר הזה. לא לחדר מורים, וגם. אנחנו מתווכחים על המהות, על מי אנחנו, על מי נרצה להיות. יש לנו קו חם לעובדים סוציאליים ופסיכולוגים שזמינים עבור מורים. פונים המון. מורים במצוקה, בחרדות, אנחנו מקבלים שיחות מאוחר בלילה של אנשים שלא מצליחים להירדם. שיח כזה עם התלמידים והתלמידות הוא בכלל לא מובן מאליו. רק לאחרונה החליטו במשרד החינוך לשנות מדיניות ולאפשר למורים לדבר עם התלמידים על מה שקורה כאן. לנוכח המצוקה הגדולה בקרב המורים ובמקרים מסוימים גם התלמידים, הם אפילו פרסמו מתווה ומערכי שיעור אפשריים. יש מי שברחו על היד החופשית שניתנה על ידי המשרד שלא כהרגלו לאנשי החינוך בשטח, ויש מי שמותחים ביקורת. התוכנית הזאת מלאה בטעויות והטעיות והטעיות, והיא מניפולטיבית, והיא מנסה בעצם לעשות עיצוב של התודעה של התלמידים. יש להם שם משהו שנקרא אכפתומטר. מה אכפת לי, מה לא אכפת לי, במה אני מתלבט. ההיגד הוא, ההפגנות חוסמות כבישים, ואנשים לא מצליחים להגיע, כולל לא לטיפולים רפואיים. האם זה לא אומר מראש מה הילדים צריכים לחשוב על זה? איך מדברים על מה שקורה כאן כשיש מחלוקת חריפה כל כך על המושגים הבסיסיים ביותר? אי אפשר להשוות את זה. אין מדינה אחת בעולם עם יועץ משפטי שפוסק לממשלה. אחת. אתה יכול להביא אחת? השאלה הזאת מפלגת גם את חדרי המורים ומלהיטה דיונים בין המורים לאזרחות, מי שאמורים להיות מיומנים דווקא בתיווך הסוגיות המדוברות. ויכוח כזה כמו שאנחנו רואים עכשיו, זה גם מה שקורה בחדר המורים? יותר גרוע. שחר הוא אחד ממובילי מאבק החינוך, התארגנות המורים בתוך המחאה נגד החקיקה המשפטית. הוא קרא לתוכנית חינוך לכל הדעות. אז יש לי חדשות ישנות בשבילך, מר קיש. זה לא שיח מאוזן, וגם יש לו גבולות ברורים. זה שיח בין דמוקרטיה לתיאוקרטיה, ולי ברור באיזה צד אני. תמיר מלמד אזרחות בבית ספר בירושלים ותומך בחקיקה. אני בעד הרפורמה, ואולי אני תתן לי אגרוף, זה מדבר, למה לא? כי זה לא כלי דמוקרטי. אבל לצרוף מדורות על איילון, זה לא אלימות? ולתוך כל הקלחת הזאת נכנסת גם מחלוקת בוערת על ספר האזרחות להיות אזרחים בישראל, שנכתב בליווי דוקטור אביעד בקשי, היום ראש המחלקה המשפטית של פורום קהלת. הנה לדוגמה עמוד 124 בספר שמציג את הכרעת הרוב. לעתים הכרעת הרוב תוליד החלטה שתגרום לפגיעה בזכויות אדם ולפגיעה ממשית בזכויותיהם של המיעוט. למעשה נותנים פה לגיטימציה לפגיעה בזכויות מיעוט. יש לנו זכות הקניין וזכות מיעוט, שיש רק לחלק מהאנשים הרבה מאוד קניין. אז אם אנחנו מטילים מס רק על מי שמרוויח מעל 100,000 שקל לחודש, אתה פוגע בזכויות מיעוט. אני בטוח שגם אני וגם אתה מסכימים שזה צעד דמוקרטי.
במהלך הקיץ גברו הקריאות של הורים ואנשי חינוך שלא להשתמש בספר. גם ברשויות המקומיות התעוררה מחאה שקראה להוציאו מהכיתות. אנחנו כאן להפגין מול משרד החינוך ולנסות לשכנע אותו באמת להימנע מלהפיץ את הספר הזה. מישהו נרדם בשמירה, שומרי הסף נרדמו בשמירה ואפשרו לגופים כאלה להשפיע על הילדים והילדות שלנו, ואנחנו צריכים לעמוד ולהתנגד לזה ככל שנוכל. מחאה רודפת מחאה, מאבק רודף מאבק, לא רק על הדמוקרטיה אלא גם על החינוך הממלכתי החילוני הליברלי שהוזנח במשך שנים. ועכשיו אחרי שהוסרו החסמים בכיתות, אמנם עדיין לא ברור כיצד תתקדם החקיקה והמחאה, אבל ברור שהשיעורים וההפסקות יראו אחרת בכל בתי הספר, בכל הזרמים.